חברים, כאן ניקיטה קורטין, וסרטון לימוד של היום אנחנו נעבוד על עליות כוח. כאשר ברמה שאנחנו עובדים היום זה איך לשפר את הטכניקה ולהגיע לעליות כוח נקיות ביותר. ובאופן מאוד לא מפתיע יש לנו היום אורח מאוד מכובד, מישה פוגורלסקי. פריבט מישה. שהוא לא פחות אלא שיאן ישראל בעליות כוח. ואם יש לנו גורם שיכול לספר לנו איך להגיע לטכניקה הכי נקייה, זה הוא. טוב, אז בוא מישה, תספר לנו איך הגעת לטכניקה נקייה כמו שיש לך בעליות כוח. טוב, אז לאחר שלמדתי עליות כוח, שמתי לב שהטכניקה שלי לא כל כך נקייה. שמתי לב שבירידה אני לא מיישר עד הסוף את הידיים, בעלייה אני גם לא תמיד מיישר עד הסוף, והרבה פעמים אני מקפל את הרגליים. לכן החלטתי לעבוד על הניקיון של העליות כוח. דבר ראשון, מה שהדגשתי עליו, זה לבצע נעילה עם הידיים גם למטה וגם למעלה. דבר שני, זה לשמור שהרגליים תמיד יהיו נקיות. לא משנה מה, גם אם אני לא מצליח לעלות, לשמור על רגליים ישרות. טוב, אז בהתחלה נתתי לעצמי תנופה חזקה, שהיא אפשרה לי לעלות עם פחות כוח. עשיתי את זה עם דגש של רגליים ישרות, ידיים ישרות נעולות, וככה הצלחתי לעשות כמה ברצף. לאחר שהצלחתי בדרך הזאת לעשות עליות כוח, התחלתי פחות להביא את הרגליים קדימה, לנסות לשמור על גוף כמה שיותר ישר, אבל בכל זאת עם נדנוד די גדול. אחרי שהצלחתי גם לעשות עם גוף ישר, עם נדנוד גדול, התחלתי להפחית את הנדנוד כמה שפחות, ולקחת את הרגליים אחורה ולהוציא את החזה קדימה. ועוד דבר נוסף שעזר לי, זה עליות מתח עד לחזה, רצוי אפילו עד לבטן, אם אתם יכולים, ועוד פעם לשמור על גוף ישר. לא לקפל רגליים, לא להביא אותם קדימה, פשוט גוף ישר ועליות מתח גבוהות. עוד טיפ, מבחינת הנשימה, מה שעוזר לי, בזמן שאני עולה, אני מוציא אוויר. בזמן שאני יורד, אני לוקח אוויר. איתכם היה מישה פוגורלסקי, בהצלחה בלימוד התרגיל ובהמשך האימונים.